בנתיב האבות מסכמים שבוע קשה וטעון אחרי הפינוי של 15 משפחות לפי הוראת בגץ. התושבים מנסים להסתכל קדימה ואומרים כי עכשיו מתחיל פרק נוסף במאבקם לחזור בתוך שנתיים ליישוב. הכתבה של טל מאיר. יומיים אחרי פינוי המשפחות משכונת נתיב האבות, הדחפורים ממשיכים במלאכת ההריסה. פה מאחורי הבית שלי שמתחיל להרוס אותו כבר הרבה זמן, מתעקש. אני עומד בין שלט של לא תעשו עוול במשפט לבין שלט שמראה שאנחנו הולכים לבנות פה בקרוב שוב פעם את הבית. המראות מצמררים והחשיבה של למה זה קורה מצמרר כפל כפליים. אתמול הדחפורים החריבו שבעה בתים בשכונה, היום הרסו את הנותרים. לקחנו את הילדים להיפרד מהבית, אין חדר משחקים, אין מחשב, אין מטבח, אין פרגולה. את כל הבסיס שלהם הוא בעצם הלך. אני אלך למטה, עזבי אותי כאן! המשפחות המפונות התקשו להאמין עד לרגע האחרון שיאלצו לצאת מהבתים שבנו ושדחפורים יהרסו אותם עד היסוד. זה יום מאוד קשה. זה יום שאנחנו מנסים להתרומם למעלה, ואנחנו יודעים שמעכשיו ממשלת ישראל, כולם יבואו ויוציאו אותנו מהמקום הזה ויחזירו אותנו לבתים שלנו כמה שיותר מהר. למרות התחושות הקשות, התושבים מתחזקים מההישגים בעקבות המאבק על השכונה, בהם החלטת ממשלה לאישור 350 יחידות דיור בשכונת נתיב האבות ו-68 יחידות סמוך לשכונה שבנייתם תחל כבר בימים הקרובים. מי שרצה לצלל אותנו ממש ברך אותנו בסופו של דבר על אף הקושי הגדול שאנחנו חווים עכשיו. מציאות מוזרה ביהודה ושומרון, הריסה לשם בנייה, וכל זה בעקבות פסיקת בית המשפט העליון. כן, כתבתנו טל מאיר בהתיישבות, נערכים עכשיו לפינוי נוסף. נכון, פינוי שעובר בשקט יחסי, ועוד רגע נסביר למה הפינוי צפוי להיות באזור תפוח שבשומרון, וגם פה, כמו בנתיב האבות, מדובר בעתירה של ארגון שמאל, הפעם מדובר בעתירה של הארגון יש דין, הם עותרים לבגץ, בגץ מקפל באופן חלקי את העתירה הזאת, במקום 34 מבנים שצריך להרוס, מדובר ב-17 מבנים, והתושבים כך, חלקם כבר התפנו משם מרצונם, נותרו כעת שני מבני מגורים יבילים שאפשר להזיז אותם, אבל הסיפור כאן הוא אפילו יותר גדול מסתם שני מבנים. מדובר כאן בתסריט שבעצם חוזר על עצמו, עתירה של ארגון שמאל, בגץ מקבל את העתירה הזו ומורה להרוס אותם, המדינה מקבלת באמת את העתירה, את הפסיקה של בגץ, היא אומרת כמובן אנחנו ניישם אותה, אבל מצד שני אנחנו גם נתנגד. איך נתנגד? על ידי הסדרה, כמו שבנתיב העבור הסדירו 350 יחידות דיור, כאן הם מבטיחים להסדיר מאות יחידות דיור נוספות שכנראה אילולא אותה עתירה הם בכלל לא היו מאושרות. ולכן בשורה התחתונה מדובר בניצחון להתיישבות ומכה אנושה לארגוני השמאל. תודה רבה טל.